ביקשתם חלק שני. קרה משהו מוזר. החדר של אמא התמלא בקור מוזר, והאור בלילה פתאום כבה לבד. רועי פקח עיניים, ואמא לא הייתה במיטה. הוא הסתכל סביב. המיטה הייתה ריקה. הוא קם, התחיל לחפש, וקרא, אמא, אמא, ופתאום שמע קול עמוק מהצללים. אמרתי לך, לא לישון פה כל לילה. זה לא היה הקול של אמא. זה היה משהו אחר, משהו אפל, והמיטה התחילה לזוז. היא פתחה פה, כן, המיטה, והיא לחשה, הילדים שנשארים כאן יותר מדי זמן. נעלמים, מאותו לילה, אף אחד לא ראה את רועי שוב. אמא סיפרה שהוא פשוט נעלם מהמיטה. המשטרה לא מצאה דבר, רק הכרית שלו נשארה מקומטת, כאילו מישהו משך אותה פנימה. מאז, כל ילד ששומע את הסיפור הזה, יודע. אסור לישון עם אמא יותר מדי,